ביקור ראשון של ראש מדינה. רציתי להגיד לו חבל שלך. לא, נא לצאת, תודה רבה. ולא לעזור פה, לא לעזור. חבר הכנסת אלמוג כהן, קריאה ראשונה. למה אתה לא מבקר? קריאה שלישית, נא לצאת, כן. מדינת ישראל חזקה, אתה אחראי לאסון הגדול ביותר. נא להוציא את חבר הכנסת קריב. מאז השואה, תלך למנרה, תלך לניר-עוז, נא להוציא את חבר הכנסת קריב, תודה. ואתם עם הצעקות שלכם לא יכולים להסתיר את האמת. ביקור היסטורי, הישג היסטורי ועידן היסטורי לפנינו, אם רק נדע להתמיד ולעשות את הדבר הנכון ולא לחזור על שגיאות העבר שלכם, אנשי אוסלו. חברת הכנסת בן ארי, קריאה שלישית, נא לצאת. שלנו 17 שנה בשלטון. חברת הכנסת בן ארי.